יא בלולו, איזה יום הרים היה לנו בנתיבות. אני, אפרת, רחלי ורובי הגענו שוב כדי לפרגן לעסקים ויצאנו פעורי פט. היום התחלנו ביאוור אדישן נדב ועמית עם ידיים שסבתא מרוקאית בת 70. תקשיבו טוב, ציצות דגים צרחות, בצי דגים מחשמלות והכל מוגז בפרנה לוהטת שהוא מכין על המקום. אחד הכריכים הטעימים שיצא לי לאכול ותקשיבו איזה אנשים חמים יש שם. יאללה בלגן, משם המשכנו למה מצביעי הקוסטוס רך כמו העננים של דובונה. אכפת לי שהחזיר אותי לילדות, פטפטנו עם צביעה ועם הבן של אהרון שהיו כאלה מקסימים. את הביסים נראה בסוף הסרטון. תחנה הבאה, בריקה אורגינלית, ואו-או כמה אורגינלית, בוריקה פשוטה וכלילה מלאה בנחת רוח. למה נחת רוח? כי נאורי המקסים פותח את המקום רק אחרי תפילת מנחה. אך כמה שזה מעורר השראה, איזה יופי. משם כדי לסגור את היום נסענו לפגוש את חיים המקסים, קונדיטור שמביא הרבה כבוד לעיר, שפתח בעמל כפיים את הקונדיטוריה המצליחה ניחוחות החיים. תקשיבו, האיש משוגע, שילובים כל כך מיוחדים וטעימים והכל בעבודת יד. והנתיבות עם איזה אנשים חמים, יא בלולו, שם בלולו מאירי פנים.